מכירים את הסרטים האלה שהגיבור מגלה שהעתיד בסכנה אז הוא נוסע בזמן כדי להציל את המצב? אנחנו הולכים לעשות עכשיו בדיוק בדיוק את זה. נתחיל בקפיצה קטנה לעתיד, 7 באוקטובר 2024, יום השנה לאסון הנורא בתולדותינו. נתניהו נואם בטקס הממלכתי, משתתף בצער המשפחות. זכרם ברוך. בטקסים בקיבוצים, סמוטריץ' וסטרוק משתתפים מטעם הממשלה. חיבור של עם ישראל כולו אל חלליו. המשטרה עוצרת את המשפחות השכולות שמוחות נגדם. אני כאן, אני. מה אתה רוצה, אתה יודע את זה? כניסה לקריה עדיין עומדת עינב צנגאוקר. ואתם מבינים בדיוק מה זה אומר. איך הגענו למצב הזה? אז ככה, ב-28 ביולי הכנסת יצאה לפגרה של 3 חודשים. בלי כנסת אי אפשר להפיל את הממשלה. הקואליציה עשתה הכל כדי להגיע לכאן, פזרה ספינים, היסיטה. לעשות פוליטיקה, רוצים להעיף את ביבי, שלחו אותו לאן שאתה רוצה. אני לא באתי לדבר פוליטיקה, אני באתי כאימא של יגב שחטוף בעזה. בעיקר שיתקה את הציבור בעזרת ייאוש. הצליח להם. כמה ימים קודם, ב-22 ביולי, ראש הממשלה נסע לוושינגטון לנאום בקונגרס, להרוס עוד קצת את מערכת היחסים עם ארצות הברית. I know that my speech has been the subject of much controversy. I deeply regret that some perceive my being here as political. רק היינו מבינים בזמן אמת כמה קריטי להפיל את הממשלה לפני שהכנסת יוצאת לפגרה. אם רק היינו מבינים בזמן אמת כמה כוח יש לנו להתניע את המהלך שיציל אותנו. נכון? בחזרה להווה. 3 שבועות לפגרה. כל תרחיש שבו הממשלה נופלת, אי אמון, שביתה כללית, יוזמה של נתניהו, מתחיל בזעם ציבורי שמתפרץ. אני לא מתרגש מהפגנה של 50 או 40 או 80 אלף איש, אבל אם ההפגנות חלילה התרוממו למספרים, כמו שהיה לנו באירוע גלנט, שראינו באמת שהייתה מחאה מאוד מאוד גדולה בכל מקום ברחבי ישראל, אז אנחנו מבינים שיש פה בעיה ואנחנו צריכים לשים אליה לב. יש מספר של אנשים ברחובות שממשלה פשוט לא יכולה לעמוד בפניו. זה קרה בסרביה, בפולין, בארמניה. כל הסקרים מראים שמיליוני ישראלים נמצאים בצד הנכון של ההיסטוריה. רובנו. אנחנו פשוט לא מאמינים שאנחנו יכולים לשנות משהו. חוסר האמון הזה הוא מה שעומד בינינו לבין הצ'אנס שלנו להציל את העתיד. ומישהו דאג שנרגיש ככה בכוונה. מיליון אנשים ברחובות זה בקושי רבע ממספר האנשים שחושבים שצריך בחירות עכשיו. זה הרבה, אבל זה מספר שיש לנו. אם נסכים לפקוח את העיניים ולראות שעכשיו זה הרגע האחרון להפוך את המצב כשהמחיר עדיין נסבל. יום ראשון הקרוב, 7 ביולי, זה הזמן שלנו לעשות בחזרה לעתיד. לצאת מהבית ביחד, במאני טיים, כל עוד זה מספיק. אני רעות ענבר, ואני 1 מיליון. מה איתכם?